יום האישה הבינלאומי, אשר מצוין ברחבי העולם כיום מאבקן של נשים למען שוויון, צוין בישראל בתלוחות מחאה בצילן של המשבר הכלכלי והמשך דיכויין של נשים. ביום זה, מיליוני נשים מתאחדות בקריאה להפסיק את הדיכוי, האפליה, העוני והאבטלה. לחם עבודה ושוויון לאישה! לחם עבודה ושוויון לאישה! חשוב לנו לייצר כאן מקום בטוח לכל הקבוצות באוכלוסייה ובעיקר לנשים שבדרך כלל מורחקות ומודרות ומופלות במרחבים, ולכן מבחינתנו הדבר הכי חשוב זה לייצר מרחב שבו אנחנו כקבוצות שבדרך כלל סובלות מאפליה, כלסביות, כביסקסואליות, או מצד שני כפלסטיניות, כערביות בישראל, כנשים עניות או כנשים מובטלות, שאנחנו נוכל כאן למצוא את המקום שלנו, וזה יכול להיות שהקבוצות החזקות לא ימצאו פה את הבית, אבל להם יש את כל המדינה, ואנחנו מנסות לשנות כאן את יחסי הכוח, ולאפשר לקבוצות שבדרך כלל הן מושתקות, לקבל את הרחוב. השנה, יותר מבכל שנה אחרת, טענו כ-20 ארגונים פמיניסטיים, שילמו נשים בגופן ובכלכלתן על פשעי החברה הגברית והצבאית כלפיהן. ההסתכלות בכלל על האופן השונה שבו נשים נפגעות במלחמות מגברים, היא תחום יחסית חדש, הוא נושא לשיחה או לדיון ציבורי יחסית חדש. כתוצאה מהתפיסה הקורבנית של נשים, והתפיסה שכל הזמן צריך להגן עליהם מפני אונס, תקיפה מינית, ובכלל מהפגיעות שלהם כאוכלוסייה אזרחית, ארגוני הנשים פעלו להביא לשינוי המצב הזה. בסופו של דבר, מועצת הביטחון של האום, בהחלטה 1325, החליטה שמדינות צריכות לפעול לשלב נשים בתהליכי מסע ומתן לשלום ולפתרון סכסוכים. מדינת ישראל, אגב, הייתה המדינה הראשונה שלא רק אימצה את החלטת מועצת הביטחון 1325, אבל בעצם הפכה את הסעיפים האופרטיביים לחוק. יש מסע ומתן עם הפלסטינים, כפי שמתקיים מסע ומתן מאז נובמבר 2007. אמורה להיות נציגות מכובדת מאוד של נשים, והחוק הישראלי אומר גם ממגזרים שונים באוכלוסייה, בכל הצוותים של המסע ומתן. הדבר הזה לא קורה. אמרנו לכולם שפמיניזם ושמאל הולך ביחד, אנחנו צודקים. הרסו את המדינה, סתם. מפלגת רעש, לא? אנחנו מפלגת רעש, מפלגת זכויות, ואנחנו נגד הדבר הזה. יש לך בעיה עם יהודים וערבים שנאבקים ביחד לזכויות? יש לך בעיה גזענית? ישראל, לא מתאים לישראל. יש בעיה. לך תסתכל במראה. לך תסתכל במראה, גזען. לחם עבודה ושוויון לכל אישה. מדי שנה זועקות נשים ביום האישה הבינלאומי את זעקתן להשגת עבודה ופרנסה הוגנים ושווים לזה של הגברים. אבטלה! עבודה! למרות פעילותן של ארגוני הנשים, לא הצטמצמו בעשור האחרון פערי השכר בין נשים לגברים בישראל. השכר הממוצע החודשי של נשים עומד על 60% משכר הממוצע של גברים. עזבתי את העבודה בבית הספר כי הרגשתי שאני מנוצלת. עבדתי משרה מלאה והרגשתי שמגיע לי יותר. אני אוהבת לתת וללמד, אבל אני לא רוצה להגיע לסוף בלי כסף. זה נהיה קשה יותר אחרי שילדתי. הייתי משלמת 800 שקלים למטפלת, 1,000 שקלים לדלק לרכב וגם טלפונים. הייתי נשארת עם 700 ש"ח בסוף החודש. הגעתי למצב שהייתי בוכה בבית. חמש נשים, אנחנו יוצאים כל יום שעה מכפר תמרה עד בית אורן. שעה, שעה ורבע. יוצאים בחמש וחצי, חוזרים בשלוש וחצי. מה הם תנאי התעסוקה של העובדות הערביות? האם למשל מוסקות על ידי חברת כוח אדם? והאם חברת כוח אדם הזאת היא ערבית או ישראלית? לרוב 83% מהנשים הערביות בכלל לא עובדות. אלה שכן עובדות, אז רובן לא מקצועיות, אז הן עובדות דרך קבלנים ב-10 שקל לשעה. או שהן, וזה קבלנים ערבים ויהודים, בשאלת הניצול אין פה הבחנה.
כמובן הבעיה המרכזית היא שהרבה מקומות עבודה שנשים ערביות יכלו להיכנס ולעבוד בהם, בעיקר בחקלאות ובסיעוד, תפוסים על ידי עובדים זרים שהם מיובאים לכאן במדיניות ממשלתית על מנת לנצל אותם ועל מנת להגדיל את רווחיהן של בעלי ההון על חשבון רווחתו של הציבור בישראל ובעיקר הנשים. הפתרונות שאתם מבקשים מהמדינה כלפי האוכלוסייה הערבית הם שונים מאשר האוכלוסייה היהודית? זאת אומרת, יש פה משהו ייחודי לדעתך? אני יכולה לראות בזה הזדמנות פז לקרב בין שני העמים, בין שתי האוכלוסיות, כי הבעיות ביסודן הן משותפות. הבעיה היא אבטלה, הבעיה היא עוני שהולך ומתרחב בשני המגזרים, הבעיה היא אפילו עם עובדים, אז אין ביטחון תעסוקתי, וגם עם עובדים, אז גם אין זכויות סוציאליות. אמורות לבוא פה פעולות מהגליל, למה בעצם אנחנו פה ברחוב רוטשילד בתל אביב? אנחנו לא מתחבאים בנצרת ולא מתחבאים בכפר קרל, אנחנו באים לכאן כדי להגיד לכם בפרצוף, אנחנו כאן, יש כוח עבודה מקומי שרוצה לעבוד, יש נשים ערביות שרוצות לעבוד, תפתחו בבקשה את מקומות העבודה ותשנו את סדרי העדיפויות לטובת הציבור הזה. יום האישה הבינלאומי מצוין ברחבי ישראל לא פעם בצורה מסורסת. במקום יום של מאבק, הפכו אותו ליום שבו מפנקים את הנשים, מחלקים להם מוצרי קוסמטיקה כדי שיהיו יפות ומושכות, ומחזקים את היותן חפץ נוי המשרת את ההגמוניה הגברית. החפצת נשים נעשית במשך כל השנה כחלק מתרבות הצריכה. לפיכך, בחרו ארגוני נשים לקיים תחרות על אות הקלון לתאגיד שורה בנשים חפץ לקידום המחירות. הוא במקום הראשון, מי עדן בפרסומת של מיני בר. זו הפרסומת החמורה ביותר מבחינתנו, מכיוון שהיא מדגימה באופן הברור ביותר את מושג ההחפצה. ההגבלה בין שמה של הדוגמנית בר למוצר העומד דומם על השיש בביתו של הגבר מציגה דימוי נשי כנוע, משרת, מוגבל לדלת עמותיו של המטבח וספציפית לגבולות השיש. כעת יש לך, צרכן יקר, את הבר שתמיד רצית. מסעת נפשה של האישה, שהיא מיני בר, מכוונת לכדי השקיה של הגבר. מבחינתנו פמיניזם וגזענות זה שני ערכים סותרים. שנאת נשים ושנאת ערבים ושנאת מהגרים ושנאת זרים זה דברים שהם מרעילים את החברה הזאת מהיסוד, וזה הדברים שהם בראש סדר העדיפויות שלנו. פמיניזם זה עיקרון וזה שלום. וזה אחווה, וזה הקרבה, וזה לתת לאחר לחיות בכבוד ובחיים שווים, לא פחות ממני. פמיניסטית לא יכולה לדכא אחרים. תהלוכת יום האישה בתל אביב הסתיימה ברגע של פורקן. נשים אשר ההנהגה הגברית נמסה עליהן, מצאו פורקן בקריאה דמויות שהמיסו עליהן את חייהן. דמויות האחראיות, לא מעט, למצבן העגום של נשים בישראל 2009.